פודקאסט מכבי תל אביב, אנחנו מסכמים את ההפסד לבית"ר ירושלים, 3-1, הפסד ראשון העונה בליגת העל למכבי תל אביב, הפסד שמגיע באיצטדיון טדי. אני חייב לפני שנדבר על המשחק מילה, על על, על, על האווירה המטורפת באיצטדיון. אין לי מושג איך העונה הזו תיגמר, מי תיקח אליפות, <coughs> כמה רחוק בית"ר תגיע, אבל לקבל משחק בטדי, עם 27 אלף צופים, עם אוהדי בית"ר, שמגיעים במספרים מטורפים, בכמויות שלא ראינו לדעתי מאז האליפויות שלהם בשנות ה-90 ו-2000. זה באמת אירוע מאוד מאוד מרגש ומשמח עבור הכדורגל הישראלי, ומראה כמה באמת אהבה יש למועדון הזה. אתה יודע, שכחנו את זה קצת בשנים האחרונות, כי בית"ר באמת הייתה... לא בשיאה, נגיד זה בלשון המעטה, אבל החזרה של הקהל, כמו שהוא חזר במספרים האלה, ועוד לפני זה נגד מכבי חיפה, זה יעשה רק טוב לכדורגל, ורק טוב לליגה, והלוואי וזה יימשך ככה עד הסוף, ונקבל באמת את המרובע הזה של הקבוצות שרצות, אחרי כמה שנים של פלייאוף עליון די, די משעמם, ודי של שתי קבוצות בלבד כזה. אז היה כיף לראות את זה, אווירה מדהימה בטדי, חוויה, אתה יודע, כי אוהד כדורגל ישראלי זה, זה חוויה שיש לך עוד קהל כזה גדול בליגת העל. אז זה בצד החיובי מבחינתי מהערב הזה. בצד השלילי, אני חושב שאנחנו עדים היום, אם, אם נמקד את זה למכבי תל אביב, לאחד הרגעים המאוד מאוד משונים ומוזרים שדיברנו עליו, או נדבר עליו יותר נכון וננתח. אני לא זוכר <laughs> כזה תקדים. לרדת ב-1-0 במחצית הראשונה מול יריבה שלא עברה את החצי כמעט, כל החצי הראשון. ולהפסיד לעשרה שחקנים, שלוש אחת, להיראות כמו שהם נראו בחצי השני, אני באמת לא זוכר שדיברנו אי פעם על מכבי תל אביב בכאלה מונחים ובכאלה מושגים. וזה לדעתי המשחק עם הפער הכי גדול שאני ראיתי כבר הרבה מאוד זמן בין שתי מחציות. של אותה קבוצה כשהיא משחקת מול שחקן פחות. זה אירוע הזוי ומטורף ואני אפילו אקצין להגיד שזה חצי שנים מאוד מבזה עבור מכבי תל אביב. מבזה זה נכון, ואנחנו ניגע ונפרק ממש. ניתן פה דגש על דבר דבר מה קרה פה ואיך זה קרה, בעיניי לפחות. אני חושב שזה תתחבר לזה, אבל אני חושב שמכבי תל אביב בהתחלה, כמו שאמרת, פתחה די נכון. אני חייב להתייחס למה שאמרת קודם, הקהל של ביתר ירושלים שמתעסקים בכדורגל, והם באמת מתעסקים בכדורגל בביתר ירושלים, כל הבחינות, על המגרש, מחוץ למגרש, שזה נראה כך, וואו, תענוג, האווירה בטדי, מדהימה. רק שימשיכו ככה, באמת זה טוב לליגה, זה טוב לכולם. ואם אני חוזר עכשיו, אתה יודע למשחק עצמו, מכבי תל אביב פתחה עם הרכב מעט שונה, שיחזקאל כל... שיחק כמגן שמאלי, לפי מה שאני הבנתי ממך, דוד זאדה לא במאה אחוז כשיר, ולכן הוא שיחק בתפקיד הזה. הסנטה כמגן, אם המשיך אמשיך באותו, באותה עמדה, ליוס פתח ככנף שמאל, דוד עכב ימין, תורג'מן ברחוב, עכשיו תורג'מן באמת מגיע לו, נראה נהדר גם נגד סוסיידאט כשהוא נכנס, פנטסטי. דוד אגם, ראינו שהוא הרבה יותר איכותי, הרבה יותר שלם מפטצ'י, וגם ראינו את זה בחצי הראשון. וליוס, תקשיב, באמת, אני לא עכשיו מטיל בו את האשמה, חלילה. כי הוא לא קובע שהוא ישחק. מי שקובע שהוא ישחק זה המאמן שלו. בעיניי, זה משהו שהוא משקר אותך. אני אמרתי לך את זה לא מעט פעמים, גם פה בפרק, בפרקים פה. זה לא עובד עליי. לא עובד עליי, הוא יכול לעשות את הפעולה היפה או את הפעולה הטובה כביכול עם הדריבל ואז הפס לא יגיע טוב. אני ראיתי דקה 20 22 חמישה עיבודים שלו. וסתם, עיבודים סתמיים, פשוטים. יכל, אתה יודע, להוציא רוחב דקה רביעית לעשות 1-0. קיבל כדור חץ נהדר משלומו, אבל הוא שתי אופציות טובות, לא, לא למקום. הוא חייב להיות הרבה יותר תכליתי. עכשיו, מכבי תל אביב בחצי הראשון הייתה ב-4-4-2 מבחינת הלחץ שלה. מבחינה המבנה הרגיל שאתה יודע, שיחקה אותו דבר. בית"ר ירושלים לחצה גבוה, ידעת להשתחרר לפרקים, לפעמים, לפעמים ניסית להניע בכוח. שזה לא הלך כל כך לטובתך, לכן זה לא... אני לא יכול להגיד על המחצית הזאת שהיא מאה אחוז מושלמת, אני ראיתי את לזיטיץ' בסוף שהוא אומר שזאת המחצית הכי טובה, היה לך כמה עיבודים בחלק האחורי שראית את רז שלמה מנסה, אתה יודע, לשמור את הכדור באזור של עד הקרן, ועוד רגע אם ירדן שוע שם היה יותר ערני בחצי הראשון, הוא גם היה, אתה יודע, יכול לעצות את הכדור הזה ולעשות הגול הראשון של בית"ר ירושלים, ואז איך תרדוף אחריהם. חוץ מזה... אתה רואה, היה לך מלא פעמים שאתה ניסית כביכול, כמו שדיברנו, להתחיל עם הקצר ואז לתת את, את הארוך. עכשיו, אם אתה, אתה צריך להיות מתורגל, וזה ראינו נגיד שהכדור נגיד הגיע פעם אחת לפרץ, גם אם הוא הגיע או לא הגיע, אז בכדור השני לא היה שם אף אחד. אם אתה הולך לתת ארוך, האלף בית זה שהקבוצה תהיה צפופה. היא לא יכולה להיות פרוסה כשיש ארוך, שש, כשהקבוצה מניעה כדור, היא צריכה להיות פרוסה, אנחנו מדברים על זה לא מעט, להיות רחבה. <אח> כשהכדור הולך בגובה, אתה חייב שהשחקנים יהיו קרובים. אתה מבין? זה חייב להיות סימן מסוים, טקטי, בין השחקנים, מהמאמן, אתה יודע, מהצוות פנימה, שאם וכאשר הולך הארוך, שזה, שהשחקנים ידעו, ואז לצמצם שטח. כן. לא יכול להגיע כדור העור, ואז כולם רחוקים אחד מהשני, ואז אתה מפסיד את הכדור השני, אז מה עשית פה? אתה מבין? וזה משהו שקרה לא מעט פעמים. ו... כבר בדקות הראשונות אתה ראית את דוד מרים קרן נכונה לרחוק בפרץ מחמיץ מקרוב, יכל לעשות שם את ה-1-0 עם הראש. הם עשו את זה נכון, הם ראו את האזורית של בית"ר ירושלים, הייתה שם, הייתה שם מחשבה טובה. אחר כך ראית את גיל כהן יצא לא קשה מאוד שם באחד על אחד עם דוידה, ואני ממש אהבתי את המשחק של דוידה. מורוזוב נכנס למקומו, ולדעתי זה עשה טוב לבית"ר ירושלים, הכניסה הזאת. קצת יותר עוצמתי, יותר חותר למגע מורוזוב. חוץ uh, מזה, דיברתי על היוס, עם הרבה פעולות לא, לא איכותיות. Uh, רס שלמה, בחצי הראשון לעומת החצי השני, זה כמו דוקטור ג'קי ומיסטר הייט, זה היה משהו, כמו מכבי תל אביב. הכתיב כולה. בדיוק, זה היה משהו יוצא דופן, חצי ראשון, וואו, כאילו, אם אתה רוצה שמישהו יבוא, יראה אותך לצאת קדימה לאירופה אולי, בוא, תראו את החצי הראשון שלי, עם החצי, עם הנוכחות, עם החילוצים, עם הכל. חצי שני, סליחה נכון. קטסטרופה. أي, גם כן. בפנדל, גם בפנדל שהוא עשה, גם בגול הראשון של ביתר ירושלים, צמצם זווית לשחקן, צמצם זווית למוזי, אתה יכול, כמה מטר אתה רוצה לתת לו עד שאיווט שייכוון? זה דבר שלא יכול לקרות. בעיניי גם סטוויץ' היה שם בסיפור הזה. זאת אומרת... היו שם לא כמה אשמים, לא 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 הסנטה לא קודם לא כל. כל סרטי חנאי ההגנה שלא... אחד לפחות היה צריך לרוץ להידבק אליו, אף אחד לא... לא עכשיו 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 עכשיו. עכשיו זה מתחיל מדוידה, זה מתחיל מדוידה, תחשוב. בוא, בוא ניגע בזה כבר, אתה יודע, בוא, בוא כבר أو, ניגע רגע, בזה. רגע, רגע, בוא נעזוב את הגול הראשון של בית"ר. בוא נדבר על מכבי על החצי הראשון, כי יש לי כמה דברים אה, להגיד על זה. נו. No. אה, קודם כל, מכבי תל אביב לא יכולה להמשיך לחיות בשלום עם ההחמצות של דור פרץ. זה דבר שלא יכול להמשיך. אני לא יודע מה הפתרון לזה, לא יודע מה הדרך לתקן את זה, אבל לא יכול להיות שבכל משחק אנחנו נדבר פה על שתי החמצות של 100% גול של דור פרץ לפחות. בכל משחק, שתי החמצות לפחות. פה, במקרה, באו לך שלוש החמצות, כולן בחצי הראשון. שעה גומר את המשחק הזה, שולח אותו לבית ש... אתה יודע, היו הולכים לישון במחצית עם ההרחקה של מרסלן, זה היה נגמר. זה היה נגמר. מכבי היתה שווה עוד לפחות שני גולים של דור פרץ בחצי הראשון. היא לא יכולה להמשיך לחיות עם ההחמצות האלה, זה צריך להיפתר. אני לא יודע אם זה קשור לאימוני סיומות, לא יודע אם זה קשור לעייפות ועומס על דור פרץ. משהו שם כרגע לא מתחבר. יש שני דברים שזה קשור אליהם. היה לו גם תקופה כזו אחד. בעונה הקודמת, אני מזכיר את זה, ואז מה שפתר את העניין הזה, זה שעידו שחר פתאום פתח כמה משחקים. גם הוא הביא לך מספרים מעידו שחר, ולאט לאט דור פרץ חזר, וגם חזרו לו מספרים של דור פרץ. אולי זה הפתרון, לתת לעוד מישהו לשחק. בטח שעידו שחר חזר מפציעה, אבל אתה לא יכול להמשיך כל משחק להגיע למצב שאתה מדבר פה, ואתה הזכרת בעצמך, הנגיחה הזו בהתחלה. ואחרי זה הבעיטה במרכז הרחבה. בחצי השני. בחצי השני, כביכול מספרת המוזרה הזו שהוא ניסה לעשות, אני לא מבין את הסיפור הזה. מכתיב מאוד תלויה במספרים של דור פרץ, זו גם בעיה, אגב. היא צריכה לדעתי לקבל מספרים מאוד שחקנים, ולא רק ממנו ומטורג'בן. אבל uh, uh, זה גם דבר שלא יכול להימשך. זאת אומרת, צריך לקחת פה איזשהו uh, פרויקט באימונים הקרובים, ולעבוד נטו על, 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 על הסיומות האלה, כי... לזכותו ייאמר שהוא מגיע לים מצבים, הוא מגיע להמון מצבים, והרבה מהם זה מתנועות נכונות שלו ומדברים נכונים שהוא עושה התקפית. אבל הסיומת, הסיומת צריכה להשתפר באופן דחוף, כי מכבי חייבת את הגולים שלו כדי לנצח משחקים בליגת העל. זה, זה, זה לא, זה, זה, זה קצת, אני, אני, אני מבין מה אתה אומר, ואני ראיתי את התגובות, ואני גם חי את זה. אבל אני חושב שלהגיד על מכבי תל אביב שהיא תלויה בדור פרץ בסיומות שלו, זה שהוא עשה את זה נפלא העונה קודמת, אני חושב שהעונה, לא, אבל אני חושב שהעונה הזאת, יש לך עשרה כובשים שונים במכבי תל אביב. העונה הזאת, אתה לא תלוי, זה, אתה, אתה, תסתכל, רגע, רגע, אתה, אתה לא, את המשחקים האחרונים שלך. בסדר, אתה, אתה לא תלוי בו, כן, הוא צריך להביא מספרים. עכשיו, איך, איך תגרום לו להביא מספרים? אתה גם צריך לבוא איתו גם על סיומות, וגם מבחינה, מבחינה מנטלית, הוא צריך להרגיש בנוח אם זה להוציא אותו, לתת לו קצת יותר להיות פרש, ואז להעלות אותו במשחקים, אתה יודע, שירגיש יותר בנוח אחר כך, לא בטוח, יכול להיות, אפשר למצוא את זה. אולי. יכול להיות שדווקא הוא צריך כן לשחק, אבל יותר לכוון אותו, יותר לעבוד איתו, באמת, כמו שאמרת ודיברתי על זה אני בעצמי, באימונים, כדי... איך לעשות את זה כן נכון, להרגיש יותר בנוח, הוא חייב להרגיש יותר בנוח, זה, זה בטוח. כן. כדי כן שזה ייכנס פנימה. אבל להאשים אותו במה שקרה במכבי תל אביב, אני, תאמין לי, אנחנו ניכנס פה... אני לא מאשים אותו, אתה לא, מכניס לא לא. לא לא, את זה לפה, לא האשמתי לא, אותו לרגע. לא, לא, לרגע. עוד פעם, אני אומר שמכבי תל אביב, קבוצה דבר... לא יכולה להמשיך לחיות עם ההחמצות האלה. אבל, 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 אבל מה... למצוא פתרון להחמצ כי יש משחקים שזה יפגע בה, והיום נמצוא, זה פגע. היא צריכה למצוא פתרון בשבילו כדי לשפה אותו גם בשבילה, אבל זה לא שעכשיו תוציא אותו מההרכב וזה הפתרון. לא, אני אומר, שוב, אני אחזור על המשפט. המשפט, היא לא יכולה להמשיך לחיות עם ההחמצות שלו, זה אומר שהיא לא יכולה להמשיך לעשות את אותו הדבר שוב ושוב ושוב. <ק>... לזה אני מתכוון. נכון. כי דור פרץ... זה נכון. נשאר אותו דור, דור פרץ של כל המשחקים האחרונים. משהו צריך להשתנות. אם השינוי זה לתת לו יותר מנוחה ולהכניס עוד שחקן לרוטציה, אני לא יודע, זה סתם זרקתי רעיון לאוויר, אולי זה פתרון. אולי זה לא. אולי הפתרון זה סיומות, אולי הפתרון זה משהו אחר. אני לא יודע, אבל משהו צריך כן להשתנות, כי עובדתית כרגע מכבי תל אביב נפגע. אתה יודע מה אני חושב? אני חושב שכל דבר שהוא קורה במשחק הוא גם צריך, הוא קורה באימון, וכדי שזה יעבוד טוב. כנראה. זהו, כדי שזה יעבוד טוב, צריך להביא אותו לאותם מצבים גם באימון, לאות ופעם אחר פעם, שהדברים האלה, שזה יזרום ושזה ייכנס. בכלל. אוקיי, דבר, דבר שני שיש לי להגיד ייכנס. על המחצית הראשונה, כן. ואני מתחבר למה ש... שאמרת על הישאם ליוס, ואפילו ראיתי מספר, אתה יודע, ראיתי ברשתות מספר אנשים שממש שמחו מכך שהנרי אדו לא היה בסגל הערב, ואני חושב שהנרי אדו אחרי מכבי חיפה הגיעו להמשיך לפתוח את המשחק הזה. חד משמעית. חד משמעי. ואני חושב שהוא כרגע, בנקודה הזו... יותר יעיל. יותר יעיל משם ליוסף במכבי תל אביב. אני מסכים איתך מאוד, זה היה... אתה יודע, זה היה מאוד מתסכל, לדעתי, גם עבור לזטיץ', לראות את הקלות שבה רז שלמה מוצא את ליוסף פעם אחר פעם, ואיך המהלכים האלה, שזה הרי המהלכים של לזטיץ', בונה סביבם את השיטה שלו. זה מה שהוא רוצה לראות. זה החזון שלו בכדורגל, הוא רוצה לראות את הכדור הארוך מהבלם לווינגר. ומשם אתה טס קדימה לבד להתקפה של גול. זה מה שהוא מנסה לעשות בתחילת רעיון, אנחנו מדברים על זה לא מעט. אז לראות את זה מתממש מול עיניו, ואז את המסירה הגרועה הזו פעם אחר פעם, או, או להיתקע בתוך המגן, או לרוץ לתוך המגן במקום לעשות פעולות שהן לרוחב, אה, מאכזב מאוד, ובעיניי אין ריאד דומה מצויין מול מכבי חיפה, וגם היום אנחנו יכולים למצוא הרבה שטחים כמו ליוז בדיוק למעשה, אה, ופה בעיניי הייתה טעות. והדבר האחרון, ואני אחזור לקטע שאמרתי גם בפרק הקודם זה היה מאוד בולט בעיקר בחצי השני, אבל גם בחצי הראשון, בדקות שמכבי כן ברחה מהלחץ וכן השתחררה מהלחץ וכן החזיקה בכדור, מכבי תל אביב, לזטית יותר נכון, עושה כאן עוול עצום ליוריס ונוברייום. הוא שחקן יותר טוב מסיסוקו, לא יעזור שום דבר. הוא יותר טוב מסיסוקו, בלפחות שתי דרגות בעיניי. ולשחק את המשחק הזה בלי יוריס הערב, יש כמה סיבות ללמה לא ניצחו את המשחק. הסיבה שמכבי לא הביסה את ביתר בחצי הראשון, זה כי סיסוקו היה על הדשא, ולא יוריס ונוברים. שחקן שהיה מכוון לך את המשחק ומטיס אותך קדימה בכל כך קלות, סיסוקו, כל הפעולות שלו היום למשחק היו אחורה. סביב עצמו. לא אתה יודע הוא, מה העניין? אני, הוא צריך ארבע נגיעות אתה, בשביל להשתחרר קדימה. אתה, אני לא, אין, זה קשה לי מאוד לראות את זה. אתה צודק ואתה דיברת על התזה והסגנון של אזיטיץ', אבל הסגנון של אזיטיץ' לא עוזר ליוריס להיות טוב. אני, אני מ� כי הוא, הוא לא יכול להיראות טוב בסגנון הזה, שאתה לא משחק דרך האמצע בכלל, אתה לא משתמש בשש. ששו, דווקא הם השתמשו בו, ל, לא מעט. בסיסוקו? כן, לא מעט. הוא נגע מלא פעמים בתגור כן, היום. כן, אבל זה ב, בסגנון של מכבי תל אביב, שזה באמת רק למשוך לשם אש ולא באמת לשחק דרך זה, כי זה לא מה שהוא לא רוצה, הם לא מת, הם מת, הם מתורגלים על הדבר הזה, אז זה, זה לא משנה מי יהיה שם, זה עושה עוול למי ששש ואתה מצפה ממנו שכן ינהל את המשחק, כי זה לא מה שאלה רוצה, אתה מבין? ספציפית היום, יכול להיות, אני שוב, אני, היום אתה יודע לו, מה אני חושב? הרגיש לי שאפילו ביתר ב, ב, ביד לא... מכוון, לא, בכלל לא מתמקדת בו. אני חושב. הוא לוקח לא את הכדור. אני חושב ש... ש... יוריס עושה שם אני דברים... אני חושב שיוריס, הופיע. אני מסכים איתך, אני חושב שיוריס שחקן יותר טוב ממנו, יותר שלם ממנו, גם הגנתית, גם הגנתית וגם התקפית, ויודע לנווט יותר טוב, והוא שומר על האמצע טקטית, שזה חשוב לא פחות, ו... המאמן חושב אחרת כי הוא רואה, אתה יודע, מבחינת ה, אולי היציאה מהמקום והקצב שזה נראה וזה קצת מטעה, זה כמו שלאוס יכול לעטות מאמנים, אבל uh, בעיניי יוריס הרבה יותר חכם, הרבה יותר אינטליגנטי במשחק שלו, ואני גם הייתי הולך איתו, אבל אתה לא רואה מיוריס מתחילת העונה, את מה שראית ממנו עונה קודמת, בגלל הסגנון של הקבוצה באופן כללי, אוקיי? בגלל זה אני יכול להבין למה הוא לא מחזיק ממנו כל כך. אבל שוב, הוא שחקן יותר טוב ממנו. יש לו להחזיק ויש אפס דקות. נכון, נכון, אני מסכים איתך. בעיניי זה עוול, ואנחנו מדברים פה על עונה ורוטצים, ורוטציות, והנה, זה היה קלאסי, המשחק הזה. אנחנו אתמול, אתמול, עונה שעברה. כל החצי עונה הראשונה זה שחקן מצטיין על שם יוריס בר-לויין. לא, זה הכי טובה קבוצה בעונה קודמת, שחקן... יחד עם מילסון וגבי. ש... הוא, הוא ומילסון עשו את השינוי הכי משמעותי, אתה יודע, במכבי תל אביב, שהפכה מקבוצה, אתה יודע, של צמרת לקבוצה אלופה. כן. אז אני מסכים איתך, אתה מתפרץ פה על ידי פתוחה, אני לא חושב שהרבה אוהדים חושבים כמוך. אני חושב כמוך ויותר, אבל לזיטיץ' לא רואה את זה, כי הסגנון שלו פשוט הוא, הוא, הוא לא עוזר לו להיות טוב. אוקיי? Okay. אבל uh, בואו רק נתקדם, בדקה 36 השער שלך, השער של מכבי yeah. תל אביב, היא ניסתה כביכול לייצר בילדה בכוח מאחור, משפטי מרחיק, זה יצא קצר מדי, לאזור של uh, דור פרץ, הייתה שם הרחקה לאזור של הסנטה, הגיעה לארין לוי, מביתר ירושלים, איבד שם את הכדור לפרץ, שישר שחרר את זה לעומק, לא של דוד, על הקו, היה שם לבד, מורוזוב, בפרס של ביתר ירושלים, הפקיר את האזור שלו, uh, דוידה, הולך גבוה עד קו הרוחב, מרים את הראש עם הימנית שלו, מועצת השמאלית של טורג'מן שהגיעה, אתה יודע, מאזור יותר נמוך פנימה לפני מרסלן, כמו שצריך. עשה באמת שער יפהפה, מכבי תל אביב באמת עשתה שער שהיא זיהתה זיית, את העומק, זיהתה את החור, הלכה גבוה, ואלו פעולות שבאמת לא ראית מספיק. אם אתה עכשיו אומר על הדרך של לזטיץ', מה הדרך שלו? מבלם לכנף ואז מה? ואז הוא חותך עם עגלה ההפוכה, ומקשיט כדור פנימה אלכסוני מנסה לסיים. אני רוצה לראות גם את השחקנים שמגיעים לקו הרוחב. תסתכל על השערים שהיו ככה בקצרה. הגול שלך היה כי הגעת לקו הרוחב. הגול האחרון של ביתר ירושלים כי הם הגיעו לקו הרוחב. הפנדל שהיה כי הוא הגיע לקו הרוחב ואז אתה יודע הרס שלמה שם. למה אתה לא עושה את זה יותר? אתה מבין? למה אתה לא עושה את זה? את הקבוצה באמת מבחינת... מה שיש לך, גם על הספסל, גם בהרכב, קבוצה לא פחות טובה בלשון המעטה מביתר ירושלים, אין סיבה שהם יעשו את זה יותר ממך, הם עשו את זה הרבה פעמים, בטח בחצי השני. אתה חייב לעשות את זה הרבה יותר, משם באמת מגיעים לשערים, וזה לא קורה, בגלל הסגנון של לזיטיק זה לא קורה. יש פה משהו שהוא, שוב, יש פה משהו שהוא לא סביר, מכתים בחצי הראשון. כן. אנחנו נפרט את זה עכשיו ונספור מצבים. הייתה את הנגיחה של דור פרץ, היה את הכדור שהסאנטק הקפיץ לו מעל ההגנה והוא ניסה להקפיץ מעל מיגל סילבה, זה היה עוד מצב של דור פרץ. היה את הגול של דור תורג'מן. Okay. היה, היה לך לדעתי אפילו עוד איזה בעיטה שם של דור פרץ בחצי הראשון מאיזה כדור רוחב של דוד. היה לך בריבאונד וליוס שבעט לך מול מיגל סילבה מאיזה חטיפת כדור בתוך הרחבה. גם זה היה בחצי הראשון. היו לך חמישה מצבים מאוד טובים בחצי הראשון. שהיו בו לדעתי תשע בעיטות לעבר השער של מינגל סילבה וארבע או חמש למסגרת. Uh, אתה עובר מזה... נכון. למחצית שנייה... נכון. שהיא פשוט... חכה. הזיה מוחלטת. נכון. ופה משהו לא, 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 לא מסתדר. אני אוהב שאתה בשוק, אנחנו נסדר את זה. לא, משהו לא, הג... אין לא הגיוני. אין שום היגיון. אין היגיון? אתה רוצה לקבל את ההיגיון? אתה רוצה? חצי שני מתחיל מזה שקודם כל מרסלין, מרסלן מורחק אה, כשהוא בחדר ההלבשה, אחרי בדיקת עבר. רגע, לפ, לפני, לפני שאני אגיע לזה, סליחה. חייב להגיד, חצי ראשון אני מחמיא, שוב, אושר דוד, העבודה ההגנתית שלו, וואו, הלחץ שהוא עושה, וואו, זה שחקן אחר ממה שאני זוכר אותו כילד, באמת מדהים, שגיב יחזקאל הופך אותך לקבוצ... לקבוצה הרבה יותר טובה, גם התקפית, לא משנה אם הוא מגן מימין או משמאל, אתה ראית איך הוא משתחרר. נכון. הוא לא לא הופך את המא� אנצ'לוטי למאמין הרבה יותר טוב ממה שהוא, ושיסלח לי, אבל באמת בסגנון הזה של אדטיץ', שהוא דוחף את המגנים פנימה, שגיב יחזקאל, באמת מה שהוא עושה כשהוא על הדשא זה באמת עולם אחר, ועכשיו תגיע לעניין של ארסלן. ארסלן קיבל את האדום הזה, אני לא מבין את הטענות של אנשי בית"ר, אני חייב להגיד. אין איפה לבוא בטענות. הוא מוצלח לחלוטין. הוא צריך להיות שלושה צהובים באירוע, אבל שוב, זה דבר שעבר לא יכול לקרוא לשופט, אבל ברגע שהוא נתן את הנגיחה הזאת על הזידן למטרצ רק הפעם זה לטורג'מן, לך הביתה. אין, אין, לא, לא, הדבר היחיד שאני יכול להבין את הביקורת, היא לא ביקורת על ההחלטה, היא אלא ביקורת על הדרך. בזה ששניר לוי שורק למחצית כשבדיקה אדמה, דבר מתנהלת. אתה יודע מה אני לא אהבתי? אל תשורק למחצית, תחכה, תגיד להם תמתינו, יש בדיקת דבר, יסיימו אני... אני... איתי באוזן ואני אלך. לגמרי. זו הייתה הטעות. ואני עוד לא אהבתי שגם הכוון שהוא רץ שם, הוא רץ את האירוע והוא לא עשה עם זה שום דבר. נכון. ועוד יותר לא אהבתי שאחרי זה באו אליו, אתה יודע, בטענות, כי תשמע, השחקן מקבל נגיחה לבטן, חזה. לא, ברור. ואז הוא נותן שם, מתחיל לחלק צהובים. אני חושב ש... תעצור רגע את האירוע, תבדוק את הסיפור, תפעיל קצת, אתה יודע, עשה. מחשבה. מה עבר עשה לשופטים ולכוונים? הם עכשיו גם שופטים אזורית, כמו שיש מירה אזורית שכל אחד משאיר לשני. אז עבר זה מה שהוא עשה, הכוון משאיר לשופט דבר, השופט הראשי משאיר לשופט דבר, כולם מסתמכים על איש אחד שיקבל את ההחלטה, ואז אתה... יפה. הוא תלוי במצלמה שלפעמים לא מצלמת גם. ששפטים אזורית זה יפה. יפה. ואז אתה על החצי השני, ואתה אומר... זה היה שחקנים ואתה עכשיו בהם, אתה לא מבין איך זה קורה. חכה, זה לא רק זה. יש פה גם... אתה אומר לעצמך מה קורה, מה ברק יצחקי עושה. יפה. שהוא מוותר על איסמעיל אסורו. נכון. שהוא היחיד שהחזיק לו את האמצע. נכון. מכניס במקומו את עדי יונה. והוא הוציא גם את אואמסי. ומוריד את אואמסי ומכניס ובעצם מעביר את שועה להיות הכנף השמאלי שלו, נכון. והכישור שלו זה ירין לוי, עדי, יונה, דור מיכה. נכון? שועה, שועה, כן. יונה. זה הקו ארבע. זה הארבעה שלו. זה, זה, ארבעה זה, ש... זה, ש... זה ש... ככה, שבע. זה שועה משמאל, ירין לוי ויונה באמצע, באמצע ודור מיכה, מיכה בצד מי ימין, ימין, ובחוד, אה, מוזי. מוזי, והבלם שליד של אורידן בעונה שעברה עסק בליגה א'. נכון. אוקיי, זה ההרכב של ביתר כרגע. אתה אומר, כן. אין פה ב' לזה שהם לא מובסים. פה בדיוק ראית. את כל החולי, ואתה ואת ראית, אני עמדתי לך תוך כדי משחק, שהאדום פלוס השער, עזוב שהשער היה מיד, האדום פלוס השער, זה הדבר הכי טוב שיכול לקרות לביתר. עכשיו, אתה מסתכל עליי, אתה רואה, חושב שאני בהזיה מוחלטת, אבל זה באמת הדבר הכי טוב שיכול לקרות להם. מה השתנה? מה השתנה? קיבלו את האדום, הם מיד כבשו שער, דקה 48. נכון. קודם כל בוא ניגע בשער, ואז נרחיב כאילו על מה היה. הרי מוזי קובע היה באמת שער שהוא יחסית מביך. דוד היה צריך לצאת קצת יותר טוב למורוזוב, הבעיה שמורוזוב הוא ימני ברגל והוא על צד שמאל, אז הוא כאילו לא ידע אם לסגור לו את הקו או לסגור לו את הימין, אז הוא בסוף כן הלכה ללכת לימין, אבל זה היה לו קצת יותר מידי זמן לחשוב. קידם את המשחק, אתה יודע, על הקו שלו, קו לקו, אתה רואה את הסנטה יוצא עם שורה, שורה עוזב את הכדור כמו גאון. עוזב את הכדור, נותן לכדור לעבור, והסנטה ממשיך איתו. ממשיך איתו, מקדם את זה למיכה לצד שני, נותן את הכדור הזה למוזי, מוזי יש לו זמן, אתה יודע, לעצור, לכוון, לראות כמו שצריך. הייתי, אני ציפיתי מרס שלמה לצאת אליו לסגור את הזווית, זה לא יכול להיות. גם בעיניי משפטי יכל לעשות קצת יותר. שלמה וסטוויץ', אני חייב להגיד, זה שניהם. לא יודע אם סטוויץ'. אחד היה חייב לצאת, לא משנה. הוא, רס שלמה, אחד מחפה, הוא היה קרוב אליו. הוא היה קרוב אליו, הוא צריך לצאת, לא שניים. אחד אני יוצא... אני לא בטוח שהוא הכי קרוב אליו. כשמתחיל המהלך, המהלך, אני לא בטוח שהוא הכי קרוב אליו. לא, בסוף ש... <ש> כשזה הגיע אליו הכדור, אתה לא צריך לצאת אליו מההתחלה, אתה לא צריך לשמור אותו אישית. אתה לא עושה את זה. זאת הבעיה דרך אגב, מה, מה הבעיה שלך פה? שאתה שמרת אישית. אם עכשיו, סתם דוגמה, הסנטה לא יוצא עם שועה, אז הם עומדים קו ארבע. עד שהם ישתחררו, יש להם פחות שחקן. עד שהם ישתחררו, שיגיעו, הכל טוב, יש קו ארבע עומד מאחורה, הכל בסדר. זאת No, okay. <laughs> אבל זה שאתה יודע שהוא יצא איתו והוא עזב את הזה, פתאום כבר לא היה קו ארבע, קו של שלושה כביכול, וגם איפה היה מצד שני, אתה יודע, איפה היה חזקאל, לא היה שם. וכמו באחד לאחד, אתה מבין? דילגו שם על הסנטה, הסנט, רע שלמה, אחרי שהוא כבר קיבל את הכדור מוזי, הוא היה חייב לצאת אליו. היה חייב לצאת אליו, לא יצא אליו יותר מדי זמן, וגם השפעתי, אמרתי קודם. אה, כך בעצם היה השער. עכשיו, מה קרה פה? דווקא ברגע שביתר קיבלה את האדום ובטח אחרי השוויון, היא חשפה את כל הבעיות שלך. עינת הכדור והתבניות שלך לא היו חכמות, כולם הפכו את, ה... את הדרך של עזתיץ' לגאון בסגנון הזה של כאילו לצופף לאמצע ואז שהוא מבודד שם את הקווים. אבל אז אתה צריך לשחק נגד, אתה יודע, עשרה שחקנים שהם צופפים לאחור וזה הכריח את ביתר לחכות נמוך. קודם הרי... היא לחצה גבוה, היא שיחקה גבוה, היא שיחקה, אתה יודע, קדימה, היא יצאה קדימה, היא אמרה קדימה. עכשיו, היא צופפה לאחור, אתה כל פעם ראית שחקן מקבל כדור, במקסימום שהגעת, כאילו, מבחינת רוחב, זה רוחב רחבה, ואז לפינה של ה-16. ניסית משם, כל הזמן דרך המרכז, והם צפופים, מרוויחים כל פעם את הכדור, במקרה הטוב אתה עשית דריבל, בעטת מרחוק. אני לא חושב שלמכבי תל אביב היה שער אחד מחוץ ל... מחוץ לרחבה, אולי, אולי שער אחד מחוץ ל הם ניסו פעם אחר פעם, גם קניקובסקי, גם אה, אה, חסקל, אה, אה, לא מעט. טורג'רמן, אה, אה, ראיתי לא מעט. פטאצ'י, ראיתי באמת לא מעט. עכשיו, תעשו את העוד פעולה, תראו איך כבשתם את השער. תראו איך אתם בעצמכם כבשתם את השער קודם, למה לא שכפל את זה? אתה ראית שאתה ניסית דברים בכוח, והם כל פעם מרוויחים ויוצאים למעבר, מרוויחים ויוצאים למעבר. עכשיו, הם הפכו להיות 4-4-1, ואני חייב לשאול אותך שאלה. האופציה היחידה שלהם, של בית"ר ירושלים, כן. לתת גול, זה בהנעת כדור סבלנית, כשהם פחות שחקם באמצע, ב-4-4-1, אוקיי? בהנעת כדור סבלנית, או שהם משחקים ישיר. ברור שהם משחקים ישיר. יפה. עכשיו, איך אתה מונע מהם לשחק ישיר? כשאתה לוחץ גבוה, או כשאתה מחכה יותר נמוך? כשאתה מחכה יותר נמוך. יפה. אז למה אתה לוחץ גבוה? אתה מוביל 1-0. למה אתה לוחץ? תסבירי לי עכשיו, בוא שנייה נחשוב. למה? כי אתה יותר שחקן, אז בוא נלחץ, נביא את זה? למה? למה ללחוץ? למה לא תוציא אותם, תעשה את ה-2-0? למה, למה כאילו, למה, למה לייצר את האופציה לעומק? לא, הלחץ שלו היה נכון לחצי הראשון, אין ספק. נכון. הלחץ שלו היה נכון לחצי הראשון, גם אנחנו בפרק קודם דיברנו, אתה אמרת בעצמך, מה עושים נגד בית"ר? נכון. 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 הם נעשים בכל הזדמנות לקדם, שיותר בדיוק, נכון. כמה שיותר מהר. בדיוק, כמה שיותר מהר לקדם את המשחק קדימה. אז למה לתת להם את האפשרות הזאת? נכון. למה, למה לא לחכות? שליש מרכזי. יפה, ופה אתה מתפרץ לדלת יפה. פתוחה. עכשיו אתה מבין את הבעיה? שדווקא עשרה שחקנים של בית"ר, אני מבין את הבעיה. עזרו לה להיות הרבה יותר יעילה, גם הגנתית. לא. היא גם לא לחצה, רגע, לא. היא גם לא לחצה, היא חיכתה נמוך, וגם מבחינה התקפית בית"ר הפכה להיות יותר מסוכנת. אז אני אומר שלא בית"ר עזרה לב מכבי תל אביב, יותר נכון, לזטיץ' והשחקנים שלו, אבל כמובן שצריך להגיע מהמאמן. הוא לא קרא נכון את מה שהולך להגיע. הוא היה צריך להבין, בטח שהוא ראה את החילופים, הוא היה צריך להבין שמכאן זה הופך למשחק שבו בית"ר תעשה לו בונקר על הרחבה שלה. ולא תנסה בשום צורה לשחזר את מה שהיא עשתה באחד עשרה שחקנים. בעיניי זה הכי פשוט להבין את זה. אני חושב שהוא... הרי רק... הוא כמאמן, אם עכשיו יוכח לו שחקן, לא ימשיך ללחוץ את היריבה שלו. הוא בעצמו ילך אחורה. הוא בעצמו ינסה, כמו שהוא ניסה באירופה, הוא לא מנסה ללחוץ יותר מדי באירופה. אז אני לא מצליח להבין איך הוא, כמאמן מכבי תל אביב, כשהוא הולך לחצי השני, לא אומר לחבר'ה שלו, תמתינו בחמש, עשר דקות הראשונות, בואו נראה מה ביתר עושה. תחכו נמוך ונגיב לזה. אבל למה להמתין, אם אתה כבר יודע ואתה רואה את זה גם אחרי דקה? יפה. למה אז... למה להמתין? 아, עכשיו רגע, רגע, כל הגישה של, של החצי השני היא לא מתאימה זה, למה שקורה, ועדיין, ועדיין זה הזיה. זה, זה מה שחשף אותך, זה חשף את כל השבלונה הזאת של התבניות שלו, שזה פשוט לא עובד. נגד קבוצה שמתגוננת, נכון, שבאה לסגור כמו שצריך ולחפש רק את המעברים, ושיש לה את האופציות, לשחקנים מהירים קדימה, עם טכניקה, לא סתם, כן. לא רוצה להיכנס לקבוצות אחרות, אבל אתה יודע, עם שחקנים כאלה, זה חושף אותך, בטח שהמגנים גם לא בקו 4. אנחנו ניגע גם בשערים האחרים, תאמין שאין לך קו 4 אחורי. כי בזמן התקפה הם באמצע <אז> כמו קשרים. היה, היה, היה הרבה זמן מדקה 48 של הגול של מוזי, עד הפנדל של סילבה קאני בדקה 80. היה פרק זמן ארוך של 30 דקות. של משחק, יפה. שבהם אתה אז... כמכבי תל או... אביב, לא כל כך נחשפת הגנתית, מה שכן קרה, זה שבעיקר היית משחק מאוד סוליסטי של כמעט כל שחקן ששיחק. לוקח כדור, רץ בועט. כן, כל שחקן לוקח כדור, רץ בועט. אבל זה שוב, זה חושף אותך, כי אתה, בגלל שאתה תקוע כביכול, כי, כי אין לך את להגיע לקו הרוחב, להוציא רוחב לאחור, לשחקן שבא עם הפנים, קצת יותר, התקפות יותר ארוכות, אתה מגיע לפינה של הרחבה, תסתכל, אני אומר לך, תראה את המשחק שוב, תראה, הם מ� זה במקרה הטוב, הרבה לפני גם היו מצבים שאתה ראית את רע שלמה, סתם דוחף כדור לעומק, סתו, סתם דוחף כדור לעומק, עכשיו אין שטח לעומק, כאילו סתם דוחף כדור גובה, למה? שחק עוד פס, עכשיו האמת שלאזיטיץ' בסוף המשחק דיבר על זה, הוא אמר הלאסט פסט היה מהיר מדי לא, אומר לא הארכנו את הכדור, לא הארכנו את הכדור, כאילו החפשנו שהמסירה הראשונה... החפשנו את המסירה הראשונה, בדיוק, תהיה מהירה מדי, זה היה מהיר מדי, למה? תעשו את העוד פס, תגיעו יותר גבוה, אבל זה דבר שהדרישה... נכון, אתה צודק, בגלל זה אני אומר, הדרישה שלו הייתה צריכה להיות יותר עקיפות, היא הגיעה יותר גבוהה, אתה רואה שהקבוצה השנייה מתגוננת על ה-16, עם תשעת שחקני השדה שלה, אז תעשה את העוד פעולה, אתה לא יכול לחדור דרך האמצע, זה לא עובד. עכשיו... עכשיו שאלת, אמרת היו שלושים דקות מהרגע הזה, עד הפנדל. עד הפנדל, ואז אחרי זה גם היו מצבים של ביתר, יכול גם להיות ארבע וחמש. לא, אחרי, אחרי הפנדל מכבי התפרקה לגמרי. יפה. עכשיו אתה אומר, איך יכול להיות שזה, שזה גם הלך עד כדי כך לרעתך? אוקיי. Okay. כי אתה צריך להוסיף חטא על פשע, אחרי מה שעשית פה, ואחרי שגם הוא חשף לך את הבעיות. באמת כל הכבוד ליצחקי על הדרך שלו. באמת, התגובות שלו היו טובות, אולי יש חילופים שאני הייתי עושה אחרת, אבל לפחות מבחינת העמידה, מבחינת המגנים, שאתה יודע שהם בזמן ההתקפה כן מרווחים, פחות נכנסים לאמצע, אולי חוץ ממצבים בודדים. השחקנים שהם באמת עם ראייה התקפית, שהם נמצאים על כר הדשא ולא מוציאו אותם, וגם אם הוא עושה חילוף, אז החשיבה שלו כן התקפית. באמת מגיע לו מחמאות על העניין הזה, אבל אם ניקח מצד שני, החילופים שלך פשוט לקחו אותך אחורה לגמרי. אתה לקחת... שזה אגב מוטיב חוזר. יפה, בדיוק. חוץ למדמון נתניה. עכשיו פה, זהו. נכון, עכשיו פה, זה ממש כך. פטצ'י על דוידה, דויד היה מצוין. שום סיבה לגעת בו. למה? מיותר ברמות. למה? מיותר ברמות. מדמון, אתה רוצה לשים אותו? אמרתי לך, אני, הוא לא שחקן קו, גם מבחינת לסגור קו, במקום ליוס, אז אני לא הבנתי איפה אדו במשחק הזה. זה הולך אפילו אחורה יותר, זה להחלטה, לא שים את אדו בספסל. כן, נכון. להשאיר אותו מחוץ לסגל. עכשיו, תחשוב שהוא היה מצוין עם מכבי חיפה, איך אתה עושה דבר כזה? איך אתה עושה דבר כזה? מה אתה צריך היום את... בלי לפגוע באף אחד מהם, כן? גם את סתיו למקין, דוד זאדה ונחמיאס בספסל שלך. למה אתה צריך שלושה שחקני הגנה בספסל? אני באמת אומר לך, אני לא יודע, אבל אחרי... אגב, אף אחד מהם לא שיחק, נכון? נכון. אז למה אתה צריך... שלושה? מה, לה? ייפצעו לך שלושה בלמים במשחק אחד? וגם, שים את השחקנים בתפקיד שלהם. ליוס לא היה תוציא אותו, אבל uh, לשים את מדמון על הקו, אני לא, אני, אני פחות בקטע הזה. אוקיי, זה שהוא הרבה רוצים, מדמון וטוג'מן ביחד, אם אתה בשיטה הזאת, זה לא, זה לא המקרה. Uh, להכניס את זהבי במקום פרץ, אנחנו נוריד מהאמצע, אתה מעמיס עוד שחקן למעלה. תמיד, עכשיו תחשוב שאתה נגד הגנה צפופה ונמוכה. השחקנים שבאים מהגל השני או מהקווים, הם יכולים לעשות את ההבדל. לא מי שעומד למעלה, לא, בוא נכניס עוד חלוץ. לא, זה לא עובד ככה. דיברנו על זה פה בפרקים לא מעט. הוא ממש שככה, הכל הפוך. אני באמת לא הבנתי את החילופים שלו, אבל פטאצ'י על דוד הזה באמת היה משהו באמת מיוחד. וגם החילוף של עידו שחר על הסנטה, לא שהסנטה היה טוב, אבל גם עידו שחר על הסנטה, לא ש... אני מחזיק מאוד מעידו שחר וגם מהסנטה, אבל עידו שחר לא נכנס טוב כמגן ימני. גם היה לו חלק בשער האחרון. אז החילופים שלך הלכו לרעתך, ו... החילופים שלהם הלכו לטובתם. והחילוף שכן היה צריך להיות, היה צריך להיות יוריס על סיסוקו. חד משמעית. זה היה צריך להיות יוריס על סיסוקו. זה, זה היה קודם כל. מדקה חמישים זה צעק, אתה רואה את סיסוקו מגיע, מקבל את הכדורים 30 מטר מהשאר של ביתר, מה לא עובד הזה? זה, זה הקטע, שחקן כמו יוריס. הרי יוריס מרווח את זה לקווי, מרווח את המשחק, עושה זה... את הדברים הנכונים. יוריס המחורים. עונה שעברה, הפך את רובי קין למאמן יותר טוב. נכון. יו"ר ראשונה שעברה, היה יודע בדיוק לעמוד בעמדה הנכונה זה קודם כל, גם הגנתית וגם התקפית, ולתת את הפס הנכון להוביל אותך. אתה זוכר כמה פעמים דיברתי על זה שהוא מוביל אותך לקו הרוחב, גם אם אתה לא רוצה, שם אותך שם. נכון. אתה יודע מה מוזר לי? אתה יודע מה מוזר לי? נו. השעה היא שתיים בלילה, אז אין לי פה עדכון חדשותי בנושא הזה. אבל, סיסוקו, נסיים את המשחק, לא הצליח לעמוד על הרגליים, פונה לבית חולים עם כאבים חזקים בבטן. שלא יד... נכון לשעה זו לא ידוע מקור הכאב. אוקיי. Okay. אבל זה ברמה שבשריקת הסיום הוא קרס על הדשא ולא הצליח לעמוד. למה הוא עשה 90 דקות? אם זה המצב, למה הוא עשה 90 דקות? משהו פה לא ברור, משהו שם בסיפור הזה מאוד מאוד לא ברור, או שסיסוקו לא דיווח להם שהוא סובל מכאבים וניסה לזרום ולהעביר את המשחק. לא, no, אבל זה לא משנה, אתה רואה שהוא לא, לא טוב. יודע, אבל הוא לא היה טוב, הוא לא הוא היה, היה טוב, יורס היה צריך להיכנס, זה, החילוף... זה היה צריך להיות החילוף הראשון מבין כל החילופים. זה היה צריך להיות החילוף הראשון. אני אגיד לך משהו, גם אה, אני מאוד אהבתי את המשחק של רז שלמה בחצי הראשון, חצי שני איכשהו פתח אותו וכל החצים שהוא הכניס פתאום סתם מהר מדי, ודיבר על זה לאדט <אז> איץ' וגם ראיתי אותו צועק עליו <אז> על העניין הזה, <אז> נכון. תוציא אותו. תוציא אותו והבלם, אתה רואה שהוא עושה את זה פעם אחר פעם, גם אחרי הצעקות שלך, קל לבלם אחר. באמת, עם כל הכבוד לא רוצים בלם על בלם, אבל אתה רואה, ש... הרי מי שבנהלך את המשחק זה הבלמים, אוקיי? <אז> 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 בלם אחר, בוא, אתה רואה מה הוא עושה את זה, אל תעשה. פשוט, תזיז לקווים, תרווח את המשחק, פחות ההגבהות האלה, עוד פס, זה מה אני רוצה. זה מה אני רוצה, אתה רואה זה לא עובד. גם זה, גם שם היה צריך להיות חילוף. גם בעניין הזה היה צריך להיות חילוף. אם זה למקין, אם זה נחמיאס, לא משנה מי, זה היה חייב, היה חייב להיות שם חילוף. גם היית מונע את הפנדל שהיה לך. וטוב, נגיע לפנדל של סילבה קאני. שאתה אתה, אתה, אתה טוען שזה פנדל, אני חייב להגיד שאנשי מכהי תל אביב חולקים עליך בנושא הזה, והם סבורים שזה בוצע מחוץ לרחבה. זה בוצע מחוץ, אבל זה, זה גם נכנס... שים על אדלר שהוא פירש את זה כביכול כהמשכיות, מבחינתם העבירה בוצעה בחוץ, והנפילה כבר החלה גם מחוץ לרחבה, כל הגרירה הזאת של הרגל בפריים, מבחינתם היא לא... היא, היא לא. היא לא נגררה כמו שהוא נתן לו את המכה מחוץ לרחבה, ואז אחרי זה כאילו הוא נתן לו עוד מכה בתוך הרחבה. תראה את זה שוב, שוב, זה אולי אני פספסתי פה משהו, אולי אתה פספסת פה משהו. מה אתה בכלל דוחף את הרגליים לשם? באמת היינו אומר לך. Şey מה אתה בכלל, מה אתה דוחף את הרגליים לשם? זו השאלה הנכונה, למה אתה בכלל מפיל אותו? מה העניין? מה הקטע בכלל? תעמוד, כמו שצריך, מה אתה דוחף את הרגליים עליו? זה באמת, אני לא יכול להבין את זה. תלחץ, שתיים בשלט. זה ג'וקי נקרא בפיפ"א. בדיוק. תסגור את הזוויות. בדיוק. אני חייב אבל לגעת לפני הדבר הזה, אתה מדבר כבר על הסוף של המהלך, אבל uh, מדמון קודם כל, שהיה על הקו, הרי זה החילוף, הרי מדמון כנף שמאל, הוא נותן לזסנו את הימנית שלו, שהוא מקדם את זה יפה, ויחסקא במקום לטוס אחורה, אתה רואה עומד במקום, ואז הוא נכנס לאמצע, יוצא לירין uh, uh, לוי. עכשיו, אתה רואה כבר את סיסוקו עליו, מה אתה יוצא עליו גם? קניה עכשיו נכנס על, על האזור שלך, טוס אחורה, קבל אותו. הקו ארבע שלך לא היה קיים. היה לך שני בלמים, כרגיל, שלושה שחקני אמצע, שני קשרים חמישים חמישים שהם בעצם בעמדות של עשר, וש, ושני כנפיים שהם כמו חלוצים בצדדים וחלוץ, כאילו, עכשיו היית בעמדות האלה גם בזמן הגנה, אתה לא חוזר אחורה. עכשיו תחשוב, הם יכולים לתת לך גול רק בכאלה כדורים ארוכים במעברים, למה אתה לא חוזר אחורה? תוציא אותם, תוציא אותם אליך, צא אתה למעברים עם יתרון מספרי. אין לך למה, זה באמת משהו, לא, לא הייתה חזרה לאחור. לא הייתה מחויבות מספקת, באמת, אני חושב שהיו פה דברים, אתה אמרת ההזיה, זה דברים שבאמת הזויים. זה לא מתאים למכבי תל אביב. גם לא הייתה תגובה, לא הייתה תגובה. אנחנו שוב, אני, אני, אני חוזר לנקודה הזו פעם נוספת. הגול של טימו תימו היה בדקה 48, הפנדל הוא בדקה 80 היו 32 דקות בין לבין, שאתה רואה שהדברים לא עובדים, כולל החילופים שלך גפת, לא עובדים. גפת הפוך. עשית לא, שפגעו יודע, שפגעו חילופים שפגעו בך. גם החילופים לא עובדים, אז... נכון. אתה יודע מה, לא עובדו לך חילופים, אז... אוקיי, אז בוא נגיד, רגע, בוא נעשה עכשיו משהו אחר. אתה גם רואה שביתר לאט לאט מתחילה להאמין שהיא יכולה לגנוב פה את הניצחון. אז... אז בדקה 70, אוקיי? תגיד להם, ת... יודעים מה? לכו טיפה אחורה, בואו ניתן לביתר עד כבר יש לי גם את מדמון, וגם את תורג'מן, וגם את פטאצ'י, וגם את ערן זהב על הדשא. בואו שיצאו טיפה החוצה, תן לי לקבל את ערן זהב עם פנים לשער. תודה, זה... בקשה שאתה יכולה להתבצע בדקה על הדשא. זה לא חס... קרה, זה לא, יחס... לא יחס... קרה, זה יחס... רק נראה יותר הפקרותי מדקה לדקה. אני מנסה להכניס אותך לראש. רק הפקרת עוד ועוד. לגמרי, אני מנסה להכניס אותך לראש של עזיטיץ' ושל הצוות שלו. הוא אומר, אני עכשיו עם 11 שחקנים, לעומת 10, 10 מול תשעה שחקני שדה. הם כביכול מנסים להניע, הוא לא הבין שהם לא מנסים באמת להניע, להחזיק. הם מנסים לקדם את זה מהר. הוא אומר, אני ביתרון מספרי, אני אלחץ אחד לאחד. אבל לא, כן. למה? תהיה יותר ח פה מגיע הפנדל, דיברנו על זה, שלום מדויק, Sandy לפינה. ירדן שואה עושה את זה כמו שצריך. בכלל, ירדן שואה, הנגיעות שלו, החוכמה שלו, היציאה מהמקום שלו, שינוי הקצב, כל פס של אומן. אני רוצה להגיד פה שני דברים. הגול השלישי, כמובן, אמרת, עדי יונה עם הרוחב שם, וסילבקני עומד לבד. לא, אבל לפני זה, הרי עידו שחר מנסה לשמור את הכדור בכוח במגרש. דיברנו על זה, כן, כן, שעידו שחר נכנס לו טוב למשחק. כן. רגע, וגם לפני זה המעבר שהיה של היה שם מעבר של ג'ורג' עם האופסייד? אה, לא, זה שהוא החמיץ. לא, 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 זה שהוא החמיץ מול משפטי שלקח שם גול. פטצ'י שם עם עבוד כדור הזה. אני אומר לך, היה שם מצבים בביתר ירושלים, זה יכול להיות גם יותר גרוע. לא, החילופים של רצית, שהוא קטסטרופה. ושוב, תסתכל עוד פעם, כל מצב שם לא היה לך חכה ארבעה אחורים. אני רוצה להגיד שני דברים, אוקיי? שים לב מה אני אגיד לך עכשיו. עשרה משחקים אחרונים של מכבי תיק ברציפות, אוקיי? בכל העשרה, היא באר שבע. אוקיי, okay, מחצית שנייה, 0-0, פועל ירושלים, מחצית שנייה, 1-1, אשדוד, מחצית שנייה, 0-0, ברגה, מפסידים בחצי השני, חוצים שם שני שערים, אחרי שהובילו, טבריה, אתה יורד ביתרון, מחצית שנייה, טבריה שמה לך את okay. הגול, מיטיולן, קיבלת שני גולים, אחד בכל אה, אה, מחצית, זה פחות, לא, מיטיולן גם, שני גולים בעצם בחצי השני, אם אני זוכר נכון. מסירה של משפטי. נכון. לדעתי שניהם בחצי השני. אה, נתניה, אמנם... טיולנד הגולים היו... אה, לא, אחד בחצי הראשון ואחד כן, בחצי השני. אוקיי. סבבה, זה המשחק היחיד. הוא משקר באיזשהו מקום. למה? אבל אתה... גם, לא ניצחת אותו. נכון. אה, נתניה, מחצית שנייה, אחת אחת, ספגת איך שהיא נפתחה, ניצחת בדקה ה-90. מכבי חיפה, מחצית יורד ביתרון 2-0, ככה נגמר המשחק. סוסיידד, פיגור אה, אה, במחצית. מחצית שנייה נגמרת באחת-אחת, אתה מפסיד גם את זה. ביתר אתה יורד ביתרון ולאחת אפס למחצית, מחצית שנייה חוטף שלושה שערים. אתה לא מנצח שום מחצית שנייה, עשרה משחקים ברציפות. למעשה, מאז מכבי פתח תקווה ובאצ'קה טופולה, שזה משחקים שפתחו את הליגה, כן. לא ניצחת אף מחצית שנייה העונה. אני יכול להגיד לך משהו בנושא הזה? מה, תנתח לי, מה זה אומר? מה זה אומר? יש פה משהו מעניין, בעיניי. כן. אתה יודע, אני גדלתי בבית של כדורגל, אבא שלי, זיכרונו לברכה, באמת, הייתי כל כך אוהב לראות את המחציות השניות שלו. זה מחציות, זה למה? ואין מה לראות בחצי השני. למה אבל? למה? כי תמיד הייתי רואה אותם יותר טובים, ושכאילו, שמבחינתי שחצי ראשון יהיה את ה-0-0 הזה, מה שאתה מדבר עליו, חצי שני, אתה היית רואה באמת קבוצה הרבה הרבה יותר טובה עכשיו, זה גם יכול להיות מבחינת איך שהאספה, מה שקורה שם. יכול להיות שעכשיו הוא עלה, אוקיי, 1-0 מי מנוחות. כל טוב משדר כאילו זה קל ואז אוכל בראש. יכול להיות הדבר הזה. והדבר השני שזה יותר חשוב, אתה לומד יריבה מחצית שלמה. אתה מחצית שלמה לומד יריבה. עכשיו מעבר לפסיכולוגיה להביא את השחקנים ליותר אש חצי שני, עזוב את המוטיבציה רגע בצד. אתה קורא יריבה מחצית שלמה, אתה יודע איפה החסרונות שלה, איפה היתרונות שלה, אתה כבר קולט את אותה. חצי שני אתה צריך להיות הרבה יותר טוב אם אתה מאמן טוב. הרבה יותר טוב. וזה מה שהייתי אוהב אצלו. אצל אבא שלי. תמיד, תמיד הייתי, היה אה לי כיף יותר לראות חצי שני. עכשיו, פה בחצי שני, כל פעם כמו שאתה אומר, וזה נתון מדהים. רגע, אבל מה זה אומר? שמתוך ש... העשרה משחקים האלה, זה מה שזה אומר. הוא הוביל בכולם חוץ מאחד. אבל זה מה שאומר, אתה אומנם זה כאילו... זה אומר שהוא מתכונן מאוד טוב למשחק. אתה פותח טוב. הוא יודע להתכונן, הוא יודע לנתח את זה... היריבה מראש. אתה מגיע טוב. הוא וגם מגיע לא גמר. לא, אל תשכח שגם רוב היריבות שאתה דיברת עליהן, אני לא מדבר עליהן באירופה. למה? באר שבע. הפועל ירושלים, אשדוד. אני מדבר רוב העיריבות, ברגע, גם... עובל, על רוב היריבות. ברגה, הובלת על ברגה. טבריה. נתניה הובלת. חיפה הובלת. ביתר הובלת. זה שבע יריבות מתוך העשר. אבל יש גם אפקט של למידה תוך כדי משחק שלך את היריבה. ושל היריבה. רגע, וגם של היריבה. זה מה שאני אומר. אותך. אז... הם לומדים לא אותך יותר טוב. ואתה לא לומד לא אותם לא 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 בכלל. יפה, אתה לא אני מגיב. הוא יודע להתכונן יפה למשחק. כן. אבל התגובות שלו, התגובות נקה 45 לא... לא... ומעלה, הן לא שם. בדיוק, התגובות... זו כרגע הבעיה הכי מרכזית שלה. התגובות זה. לא טובות. כן. והתגובות כן. של היריבה תמיד יותר טובות. כן. תראה היום אצל ברק יצחקי. תענוג, לא, באמת. יש לא. אצל אחרים גם. כן. אה, בסדר, אז אה, זה, דבר, זה הדבר הראשון שרציתי לגעת בו. הדבר השני שרציתי לגעת בו, זה שבתקופה האחרונה, עדי יונה סבל מאיזושהי... איזשהו וירוס, מחלה, לא בדיוק, הוא יודע את המונח הרפואי של מה הוא סבל ממנו. כמעט ולא שיחק בחודש האחרון, אוקיי? כן. והשבוע התארחתי בפודקאסט של אוהד בית"ר, תורית הגוף קוראים לו, לפודקאסט. ו... אוקיי. השאלות שנשאלו שם על ידי אוהדי מכבי תל אביב, שהשאירו לי שאלות, זה האם אני חושב שהערך של עדי יונה הולך לרדת בעקבות איך שהוא נראה העונה ובעקבות החודש האחרון. אוקיי. אז מי ששאל את השאלה הזו, שהיגש בבקשה לדקה 45 של המשחק, כשעדי יונה עמד על קו האמצע ונכנס לשחק, ויראה מה קרה, ויגלה ששחקן אחד פירק אותו היום, וקוראים לו עדי יונה. עדי יונה פירק את מכבי תל אביב היום בחצי השני. כל הדברים התחילו דרך עדי יונה. הוא עשה לך קרקס מתייריס סנטה, מה שלא חזיזה ולא נאוהל, הצליחו לעשות משחק קודם מול מכבי חיפה. הוא עשה כל מה שהוא רוצה על הדשא, הוא כוכב כדורגל. ומכבי תל אביב, ואנחנו נגיד את זה שוב, חייבת לעשות הכל כדי להביא אותו אליה, כי אין לה היום אף שחקן ברמה הזו בתוך בקבוצה, שמביא את הקסם ואת היכולות והאיכויות שעדי יונה מביא אל קר הדשא, והוא עשה לך את זה כשהוא בעשרה שחקנים ואתה באחד עשר. קודם כל, אני מסכים איתך על כל מילה, חוץ מזה שזה לא רק הוא לבד. טוב, בסדר. זה לא, אתה יודע, אני זה סרט ישראלי, אבל זה לא משנה. <laughs> אבל רק אתה לבד. אז לא, ממש לא. הוא היה מדהים, מאז שהוא נכנס, אני, אם הוא כשיר, הוא היה חייב גם לפתוח בהרכב. אוקיי? וזה באמת השאלה, סימן שאלה, אם המאמן גדול, שאתה יודע, חילוף מנצח, או ש... איך הוא לא פתח קודם? כן. שזה גם משהו. אם הוא כשיר, חייב לפתוח בהרכב בבית"ר ירושלים. גם מכבי תל יש לו מקום בהרכב. ו... אבל יחד איתו, ירדן שואה, גילוי נאות, שחקן ששיחק אצלי לא מעט, שבאמת... מדהים, הטכניקה שלו יצאה מהמקום, הזכרתי את זה קודם, באמת כל נגיעה, אומנות. תוסיף את קאני שעלם מהספסל, תוסיף את ג'ורג' שעלם מהספסל, תוסיף את מוזי שפתח בהרכב וגם שינה תפקיד, אה, מכנף לחלוץ ועוד פעם כנף, באמת, כל השחקנים הללו בחלק הקדמי, והם עשו הרבה הגנה, תוך כדי משחק, בטח גם בחצי השני וגם בחצי הראשון מבחינת הלחץ שלהם, היו מדהימים, באמת מדהימים. משחק הבא יהיה מול קריית שמונה אה, ביום שבת, והוא ישוחק בטרנר, שעה חמש וחצי, אם אני זוכר נכון, כי אין, אה, עדיין אין אישור שחק בבלומפילד, אני באמת מתקשה להבין את הדבר המשוגע הזה בעיניי, שלא משחקים בבלומפילד. מה העניין הזה? <עזל> לא מצליח להבין את זה, באמת לא מצליח להבין את זה. זה כל לא כך... לא ישנו את מ... זה עד לא, אז? לא, לא משנים את זה, אין, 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 גם אין צפי לשינוי ההנחיות. מה הקטע? לא יודע. אני יודע שכשרוצים אני משנים לך. את ההנחיות בדקה. לא יודע מה להגיד לך, מה הקטע? לא, יותר מזה, מודים, פיקוד העורף מודה שהנחיית ההתקהלויות היא, היא ספציפית לכדורגל באזור המרכז. זה רק זה. זה מה שמעסיק אותם, האירועי ספורט האלה. אולי יש משהו שאנחנו לא יודעים. טוב, כנראה. אז ישחקו בטרנר, אני לא יודע כמה אוהדים יגיעו. היום מכבי חיפה שיחקה שם, יגיעו כמעט עשרת אלפים. מול קריית שמונה. בוא בואו נראה איך מכבי תצא, זה שבוע מאוד משמעותי, זה לא שבוע, זה פחות, זה כמה ימים, זה ארבעה ימים מאוד משמעותיים לדעתי, בעיניי. גם ברמה המנהיגותית, ולראות איך שחקנים אוספים את עצמם אחרי הדבר הזה. מתלכדים מחדש ולא נותנים למשחק הזה, אתה יודע, להוציא אותם בדרך שלילית וקשה, כי אחרי קריית שמונה יש לך אייקס, ואם לא תנצח את קריית שמונה, סביר מאוד שגם את אייקס לא תנצח, זה בלי שום קשר לקריית שמונה. אם אתה נכנס פה לארבעה משחקים בלי ניצחון, זה כבר, זה כבר מונחים של משבר. אז יש פה גם מבחן לשחקנים ולצוות, לראות איך הם קמים קודם כל ברמה המנטלית, כי קיבלת חתיכת אגרוף לפנים במשחק הזה. קריית שמונה אחרי ניצחון. קריית שמונה אחרי ניצחון, אנחנו גם יודעים טוב מאוד איך קריית שמונה תשחק, כמו שבית"ר סקרה בחצי השני, זה מה שיקרה, רק שברמת האיכות הם כמובן פחות טובים. אתה עדיין אמור לקחת את המשחק הזה בכל מצב. אם יש לי ציפייה כלשהי מהמשחק היום, לגבי איך אני הייתי רוצה לראות את הקבוצה הפותחת מול קריית שמונה, אז אני אגיד שמבחינתי, יוריס, לסיסוקו, שוב, לדעתי לא יהיה כשיר בכלל למשחק הזה, אבל גם אם הוא יהיה כשיר, יוריס, יחזקאל, הייתי מחזיר אותו לצד ימין. אם אופיר דודייד היה יכול לשחק, אני חושב שזה דבר שחייב לקחת. חד משמעית. אבל יש דבר שהוא לא פחות חשוב. להגיע יותר גבוה עם עזרה של מגן שתומך, ובזמן שמגן שתומך, שהמגן מצד שני ישמור על קו של שלושה מאחור. זה דבר שהוא לא פחות חשוב. אתה ראית שהיית כל הזמן עם שני שחקנים מאחור, היית חשוף מדי הגנתית בזמן שאתה תוקף. תראה את זה בשערים שספגת, במצבים שחווית נגדך, אתה חייב... עוד עזרה מאחור, אתה חייב גם, אתה יודע, יש גם את הקטע שהוא מאוד קשה לשחקנים, בדרך כלל בחלק האחורי שאתה דורש מהם, אתה יודע, לצופף יותר קדימה, מה שפליק עושה נהדר בברצלונה, שדוחף אותם קדימה, אבל גם בחזרה לאחור, אתה יודע, כולם צריכים להיות יחד. כן. והחזרה לאחור, להיות עם הפנים יותר שחקנים, זה דבר שהוא לא קורה, אתה כאילו מרגיש שקל לך מדי וזה ממש לא כך, אתה צריך לעשות את המאמץ, לא משנה נגד איזו יריבה, בטח באחת אפס לך, וגם אם זה נגד עשרה שחקנים וגם אם זה נג כן, אוקיי, לסיכום, הייתי רוצה לראות את יחזקאל וימין, את דוד זאדה בשמאל, את יוריס על אלציסוקו, וזה יישמע מאוד מוזר, כן? אבל את אנרי אדו, פותח בהרכב. זה בעיניי כרגע, במצב הנוכחי שנוצר, הכנף הכי טוב שלך בצד שמאל, ודוידה בצד ימין. זה כרגע, זו הסיטואציה, זה מה יש, אם זה צריך לעבוד, אני חושב שלאנרי ריאדו הגיע הרבה הרבה יותר קרדיט. בטח במשחק, בטח במשחק הזה, שהיו שטחים. אני לא יודע אם נגד קריית שמונה זה יהיה טוב. במשחק הזה... <עדיף> אני מעדיף שנסעו לבנות אותו שם, מאשר... אני... נו, עוד צ'אנס למשהו שלא... אני מסכים איתך, אבל אתה חושב שכבר יכלו לבנות לו את הביטחון עוד יותר. כבר היום. אתה מבין? יכלו כבר לתת לו יותר כבר היום, וחבל, חבל שהוא יצא מהסגל, היה לו משחק מצוין <עד> עם מכבי חיפה. טוב, אנחנו uh, סיימנו את הפרק להיום. רגע, יש לי עוד משהו. אוקיי, יש לך עוד משהו. שעון חורף. מטריד אותי. אה, אוקיי, okay, זה... זה... נושא אחר. זה מטריד אותך? מי המציא את הדבר הזה? את שעון החורף? אני לא יודע. כן, אני עכשיו סוטה מהכדורגל. מי המציא את העניין של השעון חורף? תגיד לי, אני או אתה, אנחנו דובים? אתה צריך שנת חורף. אתה נראה כמו דוב, אתה לא דוב. אתה צריך שנת חורף, למה לכבות? אני צריך לישון, זה בטוח. למה לכבות? הפוך, תחשוב עכשיו בחורף, במקום שיהיה לך יותר אור, יותר אור במהלך היום, יש לך יותר חושך. תחשוב בקיץ, שחם לך, ששם יהיה יותר חושך. תחשוב בהיגיון, כאילו, אני חושב, מה, אין פה היגיון לאנשים? כאילו, אוקיי, מה שהיה פעם לא ישתנה? מה זה הדבר הזה? איך זה מכבד את האווירה? תקשיב, זה משהו מטריד. תוסיף עוד שעה בחורף שלו, או שה... שהבוקר, שהחושך יהיה יותר בבוקר. לא מבין את החשיבה הזאת. זהו, הוצאתי. טוב, זה היה מאוד משונה, אבל בסדר, אני זורם איתך. <laughs> אני זורם איתך על הרנט, רנט שעון חורף הזה שלך. טוב, סיימנו להיום, פרק הבא יהיה אחרי קריית שמונה, ואז אייקס באמסטרדם, ואז... צריך להיות משחק אחד בליגה בפגרה, יש עוד פעם פגרה, כן? יש תוצאות שהנבחרת חוזר, לא? כן, יש בנובמבר. כן. ב-16 נובמבר יש את ה... כן. פגרת נבחרות. כן. טוב, שיהיה לך לילה טוב, ושיהיה לילה טוב אחראי עם בלאגן.